חדשות 10 הערב. האם אנחנו לפני הסלמה בצפון? ישראל תקפה בסוריה וחיסלה את ג'יהד מורניה, בנו של עימד מורניה. איום דאש, השבק והמשטרה חשפו תא טרור של הארגון בישראל. בראש התא עומד על פי החשד עורך דין מנצרת שנחשף כבר לפני כמה חודשים בסדרת הכתבות של צבי חזקאלי. או שאתם מפסיקים להצטרף לכוחות הרשע, או שאנחנו מוציאים אתכם להורג בשיטה שגורמת לצמרמורת. מיד חשיפה ראשונה של פעיל נוסף מאותה התארגנות שעדיין לא נעצר. איך אגיד לך? חלום נהור כמו מתחילת מסלם. בחירות 2015, פרסום ראשון, אחרי סערת הנישואים החד מיניים. נישואים זה בין גבר לאישה. מתברר כי בצלאל סמוטריץ', המועמד מספר 9 ברשימת הבית היהודי, ארגן לפני 8 שנים את מצעד הבהמות, שנועד לבזות את הקהילה ההומו-לסבית. פרסום ראשון, אהוד ברק פנה ליועץ המשפטי לממשלה ודרש, נקו את שמי מטענת השוחד שהפיץ אהוד אולמרט. עומסים כבדים בכל בתי החולים בגלל מחלות חורף, המתנה של שעות בכניסה לחדרי המיון. הערב באנליסט, המוסף הכלכלי עם מתן חודרוב, מכונות ההפסדים של מפעל הפיס. זה משחק שאתה רוצה, זה 21, פוקר. כך מתמכרים אלפי ישראלים לקזינו אלקטרוני בחסות המדינה ומפסידים את כל רכושם. למעשה, מכרתי את נשמתי לשטן. לא שווים, סדרת כתבות חדשה על הפערים החברתיים בישראל. מצד אחד, עניים שמתאמצים לשרוד. אין אוכל במקרר, זה גיהנום. מצד שני, עשירים ששוחים בכסף. כמה כבודו מרוויח? מיליונים. מיליונים בשנה? כן. והמדריך המלא לפורים. ההורים קונים תחפושות מחול באינטרנט, והיצרנים המקומיים נאלצו להוריד מחירים. כמה את מוכנה לשלם? 50-60, חשבתי שזה כבר הרבה כסף. חדשות 10 עם תמר איש שלום. שלום לכם וערב טוב. בראש המהדורה הערב, החיסול הדרמטי בסוריה. ישראל תוקפת בצהריים שיירה של חיזבאללה באזור קונטרה, כך על פי מקורות זרים, ומצליחה לשים יד על אחד המפקדים המשמעותיים של ארגון חיזבאללה. מפקד הכוח ההתקפי של הארגון, האיש שנחשב בישראל האחראי על תכנון המתקפה הבאה של חיזבאללה על הצפון. לצידו, בשיירה נהרג בנו של עימד מורניה, רמטכ"ל חיזבאללה שנהרג בתקיפה ישראלית לפני 7 שנים. פרשננו לענייני צבא, אלון בן דוד, מצטרף אלינו אלון עם עוד פרטים ועם השאלה שמעניינת כל אזרח ישראלי, האם ואיך נסראללה יגיב על החיסול המשמעותי הזה. אין ספק שמדובר בהישג דרמטי לישראל. האיש אבו עלי טבטבאי זה אדם שמדיר שינה מעיני קציני צהל בצפון כבר לא מעט שנים. הוא בונה את הכוחות שאמורים לפשוט על יישובים בתוך הגליל ולתפוס אותם לאורך זמן. זו תמונה של אחד המחוסלים האחרים, אבו איסה, אבל אבו עלי טבטבאי דמות מאוד משמעותית בארגון, ולצידו ג'יהד מורניה, שאומנם הטייטל הרשמי שלו הוא מפקד כוחות חיזבאללה בגולן, שזה לא טייטל כל כך משמעותי, אבל ג'יהאד, כמי שגדל לאבא כמו עימד מורניה, היה מעורב בתכנון לא מעט מבצעים כנגד ישראל. הערכה בישראל הערב, חיזבאללה יגיב, לא מיד, לא באופן אוטומטי, לא באופן אינסטינקטיבי. הארגון הזה ילקק עכשיו את הפצעים, יחשוב איך והאם הוא מגיב רק בהרדוב כמו שהוא נהג עד עכשיו, או שהוא מגיב תגובה רחבה יותר בגבול הצפון. את מעט הפרטים הנוספים שאפשר לספר על החיסול שהיה היום, בואי נראה בכתבה שהכנו. ישראל הרשתה לעצמה עד היום לפעול בסוריה, אבל לא ככה. הפעם היעד היה שיירת חיזבאללה, כנראה עם קצינים ממשמרות המהפכה האיראניים שסיירו ליד קונטרה. هو لعب بالنار عند الحدود ام تجاوز لكل الحدود استهداف مجموعه من مجاهدي حزب الله في القنيطره السوريه يوحي ان جنون العدو الاسرائيلي من تطور قدرات حزب الله العسكريه قد يدفعه الى مغامره مكلفه تجعل امن الشرق الاوسط برمته على المحك
אזור התקיפה הוא מזרעת אל עמל, אזור בשליטת צבא אסד, כמה קילומטרים מהגבול עם ישראל. על פי הדיווח, מסוק ישראלי ירה שני טילים אל השיירה ופגע בקצינים שהיו עליה. הישראלים ידעו כנראה מי נמצא שם. جميع هؤلاء يعتبروا من القياديين البارزين وميدانيا في حزب الله ولدي هنا الأسماء جهاد عماد مغني وهنالك أبو علي طبطبائي وهو مسؤول وحدة الرضوان أي وحدة التدخل لدى حزب الله كذلك أبو علي رضا وهو مسؤول سابق عن الوحدات الخاصة التابعة لحزب الله جهاد مغني ابنو של רמטכ"ל חיזבאללה עימאד שחוסל בדמשק לפני 7 שנים בחור צעיר בשנות ה-20 לחייו הוא יותר סמל ממפקד משמעותי בשנים האחרונות קיבל את התואר של מפקד כוחות חיזבאללה בגולן, אבל אין באמת כוח משמעותי של חיזבאללה בגולן. היעד האמיתי לחיסול היה עלי טבטבאי, האיש שבונה את הכוח ההתקפי של חיזבאללה, האיש שמאמן את אנשיו לבצע פשיטות לתוך הגליל ולתפוס יישובים בישראל, דמות משמעותית בארגון ואיתות ברור וחריף לנסראללה שישראל לא תקבל את איומיו. عندما نقول قد نطلب او قد تطلب منكم قياده المقاومه ان تدخلوا الى الجليل يعني على المقاومه ان تكون جاهزه لتدخل الى الجليل بل الى ما بعد الجليل השאלה הערב היא איך יגיב חיזבאללה. עד היום הקפיד לפעול רק באזור של ארדוב, אבל אחרי פגיעה כזאת ייתכן וצפויה תגובה אחרת של הארגון. פרשננו לענייני ערבים נמצא באולפן בירושלים, צבי יחזקאלי, ראות מישור, בגבול עם לבנון, אבל תחילה חזרה אליך, אלון בן דוד, אתה מסיים את הכתבה עם השאלה הזו, מה פוטנציאל ההתלקחות של האירוע הזה? תראי, בעיניי זו התקרית הכי חמורה מול חיזבאללה, מאז חיסולו של האב, מאז חיסולו של עימאד מורניה לפני 7 שנים, כי אבו עלי טבטבאי הכין בחיזבאללה את המקבילה הלבנונית של כוחות נוחבה, אם את זוכרת אותם, מהמלחמה בחמאס. כוחות שמטרתם להעביר את המלחמה לשטח האויב. השם, הטייטל הרשמי של טבטבאי היה מפקד כוחות ההתערבות. למעשה, הוא הכין כוחות של מאות לוחמים שאמורים לצאת בצד הישראלי בזמן מלחמה, לפשוט ולתפוס יישובים בצד הישראלי, להחזיק בהם למשך יום או יומיים, לצלם את דגל חיזבאללה מעליהם. זה ההישג המורלי שחיזבאללה קיווה להשיג במלחמה הבאה. ופה, אחרי שישראל כמעט והבליגה, הייתי אומר, על ניסיון הפיגוע הקודם של חיזבאללה, הנחת מטען בארדוב שפצע שני חיילים, פה ישראל מסמנת קו מאוד ברור לחיזבאללה ומכניסה אותו עכשיו לדילמה. האם להגיב? כי הוא יגיב. אבל האם להגיב בתוך הרדוב, בתוך האזור המוסכם שבו יש כללי משחק, או להגיב בתגובה רחבה יותר ולהסתכן במלחמה? הערכה בישראל היא שלא חיזבאללה ולא שולחיו האיראנים מעוניינים במלחמה עם ישראל, לכן תהיה תגובה של חיזבאללה, לא מיידית ולא במלחמה. אלון, תודה. ובזמן שאנחנו משוחחים, ראינו את התמונות של תגבור כוחות בגבול הצפון הערב הזה. צבי יחזקאלי כאן באולפן. חיזבאללה עדיין לא הצליח, תודה לאל, לנקום את מותו, הריגתו של האב, והנה גם הבן מורניה מחוסל. נכון, וזו גם הסיבה שחיזבאללה מגיב הערב באופן הבא. ישראל חצתה את כל הגבולות, זה חלק מקמפיין בחירות. אין איום מפורש של חיזבאללה, ומדוע? חיזבאללה בסוג של בעיה בכל ההתנהלות בתוך סוריה. חיזבאללה נכנס לשנה השלישית של הלחימה, מפסיד שם ויש לו עבדות קשות, בעיקר כלכלית. חיזבאללה נפגע. היוקרה של נסראללה נפגעה כאן, כיוון שהוא טיפח את ג'יהאד מורניה, ילד אגב, שגדל בצל אבא שכל הזמן מסתתר, ילד שתמיד הלך לבתי ספר טובים והתרחק מעניין הטרור, הוא קודם במהירות לאחר מות האב, כיוון שזה הסמל האחרון שנשאר לחיזבאללה. זה ילד מחשבים שנתנו לו לפקד על גזרה בגולן, אבל בתכלס הוא לא באמת פיקד על גזרת הגולן, הוא ישב באוטו כי באמת חיזבאללה רצה לקדם אותו ולהראות לו את השטח, לא באמת פעיל, אבל זה סמלי, זה מאוד סמלי, כיוון שחיסול מורניה, הרמטכ"ל האמיתי של חיזבאללה, היה פגיעה בבטן הקשה, זו עוד פגיעה אישית בנסראללה. ספק אם נסראללה יעיז לצאת מחר ומחרתיים בהלוויות. חיזבאללה מתכנן הלוויות גדולות בדרום לבנון, חגיגה גדולה של ממש, ועכשיו לעניין הנקמה. חיזבאללה לא הצליח להוציא את הנקמה לפועל של חיסול מורניה, מהסיבה הפשוטה, המוח של מורניה לא היה כבר בחיזבאללה, כנ"ל כרגע. תסכול, בלבול בחיזבאללה, וכתבות בעיתונות זרה מראים על משבר כלכלי קשה בכניסה לסוריה. חיזבאללה הפסיד הרבה בכניסה ללחימה בסוריה, ולכן כרגע אולי הוא שוקל את תגובתו, אבל אין לו הרבה דברים בארסנל להפנות נגד ישראל. היכולת נפגעה, צבי, תודה. ומגבול לבנון מצטרפת אלינו כתבתנו בצפון, ראות מישור. ראות, עד כמה מורגש הערב מתח ביישובים הסמוכים לגבול?
כן, תמר, אז אחרי כמעט חודשיים שקטים, היום הרגשנו היטב את המתיחות כאן בגבול הצפון. כבר בשעות הצהריים ניתן היה לשמוע תנועה אווירית ערה. גם בדקות האחרונות כאן עברו כוחות. יכול להיות מאוד שזה סיורים שגרתיים, אבל יכול להיות שזה גם חלק מתגבור המערך, שגם עליו אנחנו מתבשרים. גורמי ביטחון ביקשו להיות קשובים, כך גם הצבא, מעלים כוננות. אנחנו יודעים גם מגורמים לא רשמיים שאנשי כיתות הביטחון התבקשו להישאר בקרבת היישובים. יכול להיות שניתן לייחס את זה לאותם פרסומים זרים של תקיפה בסוריה. אבל מבחינה אזרחית, גם במועצה האזורית גליל עליון וגם ברמת הגולן, כרגע שגרה ועדיין יש כמויות יפות של סלג שהציבור מוזמן לבוא לראות. רעות, תודה. העניין הבא שלנו, האם דאש מכה שורשים בישראל? זה החשש בשבק. בפעם הראשונה נחשפת חוליה של 7 ערבים ישראלים מהצפון, שעל פי החשד תכננו להקים בארץ תת טרור של הארגון הקיצוני. בין העצורים, עורך דין מנצרת, החשוד שניסה לגייס צעירים לשורות הארגון, עורך דין שהתראיין בעריכות לפני כמה חודשים מצבי חזקלי במסגרת הסדרה שלו איום דאש. הפרטים בדיווח של סמי עבד אל חמיד וכתבנו לענייני צבא, אור הלר. עד עכשיו ראינו ערבים אזרחי ישראל שרעיונות דאש הביאו אותם לסוריה, אלא שזו פעם ראשונה שמדובר בחוליית דאש כחול לבן, חוליית דאש שמוקמת בתוך ישראל. מדובר באנשים שהתארגנו והזדהו עם ארגון טרור, והם רצו לבצע את זממם על כוחות הביטחון פה בארץ. שירות הביטחון הכללי והיחידה המרכזית של משטרת המחוז הצפוני עצרו בחודשים האחרונים 7 ערבים ישראלים תושבי הגליל לחקירה מורכבת לאחר שהיו מעורבים בהקמת חוליה של המדינה האסלאמית בישראל. כלומר, אין כלום. אני פונקתי אותו על דברים של אחוות עמים, שיתוף פעולה בין ערבים ויהודים. השבעה נהגו להיפגש באזור סכנין ולדבר על רעיונות הג'יהאד הסלאפי. הם התלבטו אם ללכת על ג'בת אל נוסרה, המזוהה עם ארגון אל-קאידה בסוריה, או על דאש. בסוף, הלכו על דאש. מנהיג הקבוצה הזו הוא עורך דין, עדנן אל-עדין, שעבד בעבר כפרקליט חיצוני בסניגוריה הציבורית, והודה אחרי שפרסם את הסטטוס הזה, בו הוא קורא למוסלמים להרוג את היהודים עד האחרון שבהם. הפרקליט הערבי-ישראלי כיכב בכתבותיו של צבי חזקאלי על דאש, כתבות שגם שמו אותו על הכוונת של השבק והמשטרה. השבעה עברו אימונים, בין היתר על סוסים, כדי שיוכלו לבצע ג'יהאד לדבריהם. הם החליטו לרכוש כבשים כדי לשחוט אותן ולהתרגל למראה אדם, אם יצטרכו לדבריהם בחקירה לשחוט כופרים בסוריה ובמקומות אחרים. אז נניח שהם שחטו כבשים כדי להתאמן על שחיטה שיבושם למי ששחט כבשים. זה לא שייך למדינת ישראל. זה שייך למלחמה העולמית של הארגון הזה שחושב שהוא רוצה להחיות את החליפות ולהחזיר חליף כאן שיהיה חליף במקום חפד אל-אסד ובמקום בשאר אל-אסד. מה זה נוגע למדינת ישראל? חלק מהנשמים למדו גם להכין ולזרוק בקבוקי תבערה. הם החזיקו דגלים וטבעות של דאש בבתים וגם הפיצו סרטוני תעמולה של דאש. הנאשם קרים אבו סלח ניסה לצאת בקיץ האחרון לסוריה ונעצר בנמל התעופה בן גוריון. אחד הנאשמים גם הודע שפעל לרכוש אמצעי לחימה כדי לבצע פיגוע ירי בישראל כנגד כוחות הביטחון וכנגד דרוזים, הכל בשם ארגון דאש. בשירות הביטחון הכללי מודאגים מההתגברות של חדירת רעיונות דאש לתוך ערביי ישראל. עד עכשיו ראינו יותר מ10 ערבים ישראלים יוצאים לסוריה כדי להצטרף לדאש. הבעיה בחוליה הזו שהיא הוקמה לחלוטין כאן, בתוך ישראל. שוב שלום, צבי, בכתב האישום שהוגש היום, מוזכר הרעיון שאתה ערכת כאן בחדשות 10 עם אותו עורך דין שנעצר. מה קדם למה? האם הרעיון הוא זה שסיבך אותו או שמערכת הביטחון שמה עליו עין עוד לפני כן? אני חושב שבפעם הראשונה אפשר לומר שהעיתונות הקדימה את החושים של מערכת הביטחון, כיוון שהוא גם אומר לנו, מיד תראי בקטע הזה, שהוא כבר זומן פעם אחת לתשאול ולא הדליק נורה אדומה לאף אחד, פשוט שחררו אותו. הרעיון הזה זה מה שסיבך אותו. הבטחתי לו ברעיון שאני כמובן אנחנו נטשטש אותו ונטשטש את קולו ואת פרצופו וכולי, אבל איכשהו זה כמובן זלג ויצא שמעו של הרעיון של האדם שמתפאר בזה שהוא הרמטכ"ל של דאעש בפלסטין, ואז התחילו כבר לקשר, לקשור את החוטים, זימנו אותו לחקירה,
הוא כמובן מכיר את העניינים האלה, הוא עורך דין בפרקליטות הציבורית, והוא למד באוניברסיטה העברית, זה אדם שיש לו קריירה בתור עורך דין, עדיין בחקירה הוא נתן גם את האישור לקבל את רוב החומרים, לתת את רוב החומרים של הכתבה, וכמובן עמד מאחורי כל הפרסומים, וכנראה מדובר פה באידיאולוג רהוט מאוד שעומד מאחורי הדברים שלו. הנה קטע של הרעיון שעשינו אותו עם קטעים אחרים שלא שודרו, בואו נראה. אתה בצוואר? ואני ודאי לא רוצה להיות סופי, ואחת השייכת לאחים המוסלמים. תנועה אסלאמית. האחים הכביכול מוסלמים. פה זה יהיה אלים? פה, להערכתך. החזון מדבר על כך שכוחות האמונה יילחמו בכוחות הכפירה. יהדות כפי שאני מגדיר אותה היא כפירה. או שאתם מפסיקים להצטרף לכוחות הרשע, או שאנחנו מוציאים אתכם להורג בשיטה שגורמת לצמרמורת. ויש כתבה ארוכה בהמשך המהדורה על כל הרעיון איתו. ובמהלך הסדרה הזו אתה פוגש עוד אדם שמזדהה כתומך דאעש. נכון, לפני שהגענו אליו פגשנו עוד אדם ששוב גם ביקש לא להראות ולא לתשטש קולו וכולם, וכמובן את פרצופו, אבל הוא אומר לי, תראה, רוב האנשים כאן מסכימים עם עורך הדין, יש לנו את החלום הזה של המדינה האסלאמית, את זה אי אפשר לקחת מאיתנו, ברשת הזו הוא לא נמצא, מה שאומר שהעבודה של כוחות הביטחון עדיין היא מעמיקה וצריכה להתעמק עוד יותר אל תוך חלקים בציבור הזה. בואו נראה את הקטע הזה בתשטוש הכל ובתשטוש הפנים, הנה. אצלנו פה זה לא רשת, 92% מערב הסעודית הם עמדה, 92%. זה חלום אסלאם. איך אגיד לך? יעני, חלום נהוא קומת החילאפה. שופי פי החילאפה, אחסן מן חיית הכון. חילאפה? חליל יהוד, ולא אחתילל. איוה, למה יש עדל? למה? שחותכים למישהו יד זה עדל? חותכים למה? שהוא גנב. נראה לך שהיהודים יתנו לך להיכנס פה בסבבה? מחקו אותם, לא? כמו שמחקו את... את עזה? אז אתה אומר, ייכנסו מה במלחמה. תודה צבי. עוד על המפקד דאעש בישראל בהמשך המהדורה.